מיאו מיאו מיאו. רגע לפני שמתחילים, אם חתולים הם חלק מהחיים שלכם, אתם מוזמנים להכיר את מיצי. מתנות ועיצובים מקוריים לאוהבי חתולים, כאלה שמעלים חיוך. mici.co.il. ועכשיו, מתחילים את הפרק. תמיד מצחיק אותי כשאומרים שחתולים לא מבינים אותנו, שהם אדישים, שהם חיים לידינו, לא איתנו. כי אם יש משהו שחתולים עושים ממש טוב, זה לקרוא אותנו. לפעמים הרבה יותר טוב ממה שאנחנו קוראים אותם. יש מחקרים שמראים את זה, אבל האמת, כל מי שחי עם חתול יודע את זה עוד לפני המדע. החתול יודע מתי לא לגשת, הוא יודע מתי אנחנו עייפים, הוא יודע מתי זה יום של אל תיגע בי, ומתי זה יום של תשב לידי, אבל אל תעשה מזה עניין. ואז בא המדע ואומר, כן, זה לא בראש שלכם. יש מחקר מיפן שבדק אם חתולים מזהים את הקול של הבעלים שלהם. לא את המילים, לא פקודות, פשוט את הקול. ומה שמצאו זה שחתולים כן מזהים. הם שומעים את הקול המוכר, הם יודעים שזה שלנו, אבל בניגוד לכלבים, הם לא תמיד טורחים להגיב. וזה הקטע שמבלבל אותנו. אנחנו רגילים לזה שתגובה שווה הבנה, אבל אצל חתולים, הבנה לא תמיד שווה תגובה. יש מחקרים אחרים שמראים שחתולים משלבים מידע. הם לא רק שומעים אותנו, הם גם רואים אותנו. הבעות פנים, טון דיבור, תנועה בגוף. כשהכל שמח והפנים כועסות, הם קולטים את הסתירה, וכשהכל רגוע, הם מתקרבים. ובמקביל, יש מחקרים שמראים משהו קצת מביך לגבינו, שבני אדם לא כל כך טובים בלקרוא חתולים. אנחנו טועים המון בפרשנות. חושבים שחתול נהנה כשבעצם הוא על סף די. חושבים שהוא אדיש כשבעצם הוא דרוך. כלומר, הם קוראים אותנו, אבל אנחנו פחות. וזה מתחבר לעוד מחקר, כזה שממש אהבתי, שמראה שחתולים משנים את ההתנהגות שלהם לפי רמת הקשב שלנו. אם אנחנו עסוקים, הם ינסו משהו אחר. אם אנחנו זמינים, הם יתקרבו. אם אנחנו לא מגיבים, הם פשוט יוותרו. לא כי לא אכפת להם, אלא כי הם יודעים לקרוא את המצב. חתול לא צריך שתסתכלי עליו כדי לדעת מה עובר עלייך. הוא רואה איך את הולכת, איך את נושמת, איך את מתיישבת, ולפעמים הוא פשוט ישב לידך, לא עלייך, לא מולך, לידך. ואנחנו מפרשים את זה כמרחק, אבל בפועל זו התאמה. אז אולי הבעיה היא לא שחתולים לא מבינים אותנו, אולי הבעיה היא שאנחנו מחפשים הבנה בדרך לא נכונה, רועשת מדי, דרמטית מדי. חתולים מדברים בשקט, והם מצפים שנקשיב. ובפרק הבא נדבר על איך אנחנו יכולים ללמוד לקרוא אותם קצת יותר טוב, בלי להפוך לכלבים. נתראה. אם אהבתם את הפרק, קחו רגע לעצמכם. היכנסו ל-mici.co.il, ואולי תמצאו שם משהו קטן שישמח את הלב. ובהזדמנות הזו, מיצי רוצה לפנק את מאזיני הפודקאסט, 10% הנחה על הקנייה הראשונה באתר. פשוט הקלידו את הקופון מיאו, מם-יוד-א'-ו' בעגלת הקניות. נתראה בפרק הבא. מיאו מיאו מיאו.